כל חג יש לו המיוחד שלו, כן? ראשון ירב וכזה, שמחה. מה הנקודה של פירם? זה הנקודה, שיהודי יכיר בזה שלא הטבע המציאות, רק הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, לא להנות, זה לא רק לא להנות מהגוי, בשום דבר. כל מה שאדם עושה בו עם המעט, צריך להיות בו של הכרח. צריך לעשות, אין ברירה. אבל אם אתה עושה מזה עסק ואתה נהן מזה, זה אתה עושה בדיוק מה שהם עושים שם בהצלחה שווייץ'. להיות, עשו אותו דבר. יש בורא תורה, צמח צדק, בפרשת בראשית, הוא כותב שם שאדם שהולך אחרי תנוג אלם הזה, הוא חוזר על חטא עץ הדעת, כל חטא עץ הדעת הוא עניין של הרגש, ודאי זה נסערב טוב ברע, אז כל אחד שעושה את זה, הוא מערב טוב ברע, הוא חוזר עוד פעם על חטא עץ הדעת. אין שום מקלוליס, אבל כל אחד בפרט שלו. צריך לעשות, אבל צריך להיות באופן של הכרח.